בסופו של יום אני צריכה לעשות משהו שהוא יהיה איתי לכל החיים ולמשך כל החיים. וחוץ מזה, לעשות משהו כזה, אני מאוד מתרגשת, קודם כל, כי זה באמת הזדמנות שניתנה לי, אני חושבת שזה מדהים. חוץ מזה, שלמה לא? גם אדל בספרד יודעת שריאליטי זה בסופו של דבר עניין חולף, אבל יהלומים הם לנצח, וזה בדיוק מה שגרם לה לעבוד על ליין תכשיטים בעיצובה. לקולקציה קראו אדל בספלו. זה שם מדהים. אני גאון. כל הקונספט היה יותר רומנטי, קלאסי, וגם אולי טיפה יותר צבעים חזקים ויותר, שדעת כזה, שחור וכאלה עניינים. כמו שאני אוהבת, שחור. חוץ מזה שהעניין הוא לא באמת היהלומים, העניין הוא שזה דברים מאוד מיוחדים, פיסים שלא בטוח שתמצאי בכל מקום, ולכן זה מה שהכי חשוב לי. להגיע לייחודיות, להגיע... שיראו את התכשיט, תגידו, זה אדל. זה העניין. מי ההשראה שלך לעיצוב? מה זה מי ההשראה שלי לעיצוב? אני, מה? אני חשבתי... האמת, אני יכולה להגיד לך שזה משהו שאני חושבת עליו המון זמן, כי כל פעם שאני רואה כל מיני בנות עושות תכשיטים, אני אומרת, יו, כאילו, הכי מתאים לי בעולם לעצב. הבחירה של אדל להוציא את הליין היא מעניינת, מתחשב בכך שקהל היעד המרכזי שלה הוא בנות צעירות שעדיין בשלב של לקבל דמי כיס מההורים. קהל יעד שלי הוא באמת נע בין הגילאים 12-13, מתנת יום הולדת, דברים כאלה. אני חושבת שכל ילדה תרצה ללבוש משהו שאני באמת הלכתי, הצבתי. המעריצות של האיטגר זה לא באמת בנות שיכולות להרשות לעצמן עכשיו יהלומים, אז אנחנו גם נעשה איזושהי קולקציית קפסולה של יהלומי זרקונים, שזה בעצם יוריד טיפה את המחיר, ואז אפשר יהיה באמת, את יודעת, לקנות הכל מהכל ומלא מגוונים, והכל באמת בעיצוב שלי. I'm a bitchy girl, bitchy, bitchy girl. ואיפה שאר בנות האיטגרס משתלבות בעניין? אז זהו, שהפעם הן לא משתלבות. אם כבר פרזנטורית, מישהי מהאיטגרס תהיה פרזנטורית שם? לא. למה שאני אשלם כסף למישהי סתם? אם יעשו את זה בחינם, אני בעיה. האמת? לא. אבל הם בטוח יעשימו וזה, אני אגיד להם תעלו תמונה לאינסטגרם, זה הרבה יותר טוב מפרזנטורית, תאמיני לי.